הכנה לשינה. הרבש, מאמר 19, 1985. בוא אל פרעו, א'. צריכים לתת לב לזה ולהאמין בכל המצבים הכי גרועים שאפשר להיות, ולא לברוח מהמערכה, אלא תמיד לפתוח בהשם שהוא יכול לעזור ולתת לאדם, בין שהוא צריך עזרה קטנה ובין שהוא צריך עזרה גדולה. וליבה דאמת, מי שמבין שהוא צריך שהבורא ייתן לו עזרה גדולה, משום שהוא יותר גרוע משאר אנשים. הוא יותר מסוגל שתתקבל תפילתו, כמו שכתוב, קרוב השם לנשברי לב, ודגעי רוח יושיע. לכן, אין לאדם לומר שהוא לא מוכשר, שהשם יקרב אותו, אלא הסיבה שהוא מתעצל במלאכתו, אלא האדם צריך תמיד ללכת בהתגברות ולא ייתן להיכנס למוחו מחשבות של ייאוש.